ערב טוב, שמי נתיבה כפתורי, ואני אספר לכם קצת על השנה שחייתי באפריקה, מ-2003 עד 2004. נשלחתי לשם על ידי משרד הפנים האמריקאי, בתור פולברייט סקולר. מה זה פולברייט? פולברייט זה שם של הסנטור שחי, ששירת בסנאט האמריקאי בזמן מלחמת העולם השנייה, וראה ונוכח שאמריקה לא הייתה אהובה בכל העולם, והחליט שצריך לשנות את זה. הוא הציע לתת מענק ל-800 פרופסורים, לנסוע ל-143 מדינות עניות בעולם, ולעבור שם מחקר והוראה וכו'. אז הכרתי כמה פרופסורים סביב האוניברסיטה שעשו את זה, וזה היה אתגר נהדר בשבילם. הם דיברו כל כך, וזה מצא חן בעיניי. והחלטתי, כאשר אני אוכל, אני אעשה את זה גם כן. אני אראה לכם כרגע את ה... תכף נראה מה שאנחנו רוצים לראות. אז נשלחתי למדינת בנין במערב אפריקה, שהיא בין ניגריה לטוגו. טוגו זה ליד גן. הנה מה שכתבתי פה, כתבתי את זה לפני המון שנים, כשחזרתי משם ב-2004, לפני 19 שנה, אז עשיתי המון הרצאות, והנה עכשיו אחד בשבילכם, אני בינתיים מתאמנת לראות את זה עובד, נראה אם זה עובד טוב. אז זה המטר שלי פה למטה, מי שרוצה. נראה אם זה עובד בכלל, נראה אם אני אנסה לפתוח את זה. נראה אם יצליח, אבל אם לא, לא חשוב, אנחנו צריכים. מה שנעשה, נמשיך לראות את המצגת שלי. פה אתם רואים ילדה ואחותה, וככה היו נושאים את התינוקות על הגב. כן. פה זה בשוק, בשוק יש בעיקר נשים, ואני מאוד אהבתי את הבגדים שלהם, תראו גם שצבעוני מאוד יפה. בבנים הם כולם הלכו ממש לפי המסורת שלהם, לא מדברים מודרניים. בגאנה, שביקרתי בגאנה, שם אנשים התחילו ללבוש כמו שאנשים באירופה, באמריקה, אבל גם אז עדיין היה כמו שפעם. פה אתם רואים ילדים שבאים עם ההורים שלהם, עם האימא שלהם, ושוב יושבים ומסתכלים, נחמד. הילדים הבנים נהדרים, חמודים מאוד. ופה גם כן זה עוד תמונה מהשוק. פה אתם רואים גם גברים וילדים, ואתם רואים אנשים נושאים את הקערות או סלים גדולים על הראש. והנה גם איש אחד עם אופניים. לא הייתה הרבה תחבורה שם, שהייתי לוקחת מונית, המונית הייתה על אופנוע, כן? והייתי מחבקת את הנהג, כי פחדתי שייסע יותר מדי מהר, ומילה אחת שלמדתי להגיד זה דדה, לאט לאט. רק בסוף השנה שלי שם גם התרגלתי לזה, ולמדתי מילה חדשה שקוראים לזה יהו, יהו, זה מהר. פה אתם רואים רחוב פורטו נובו, שזו עיר הבירה של בנין, שם אני גרתי. תכף תראו גם את הבית שלי עוד רגע. לא, זה בית רגיל, בעצם זו, כל הבתים הם
הם היו בסביבם הייתה חומה. דבר ראשון שהיו עושים, שהייתה להם אדמה חדשה, היו שם ישר דבר ראשון בונים את החומה, ואחר כך לאט לאט מסביב לחצר היו בונים את הבתים שלהם. בחצר זה היה מקום חשוב, זה כמו סלון, זה כמו מטבח, כל מיני משפחות היו משותפות. ואתם רואים את הילדה הקטנה, גם כן מתאמנת בלשים מגש על הראש, כמו אימא שלה בדרך כלל. אימא שלה במקרה זה לא, מה שהיא לובשת, השמלה שהיא לובשת, קוראים לזה בובו. כן, היו שתי מיני שמלות, כן. הנה שוב פעם הילדים חמודים. ושימו לב שהילדה הקטנה ממש מאופרת, היו מאפרים את הילדות הקטנות בעיניים. הילדה הגדולה לא, אבל... ופה זו אימא מוסלמית, אתם רואים שהראש שלה מכוסה, אז היו 30% מהאוכלוסייה הייתה מוסלמית, 20% היו נוצרים, והשאר היו מאמינים בוודו, וודו זה שם הדת, מכולם, 10%, כולם, גם אם היו מוסלמים או נוצרים, הם עדיין היו מאמינים בוודו. אימא וילדה חמודים, אה? פה עליתי על איזה גג, שם תלו שם את הכניסה, והנה הרבה ילדות. ואני חושבת שגם אין, אחת מהן מוסלמית בטוח, עם הכיסוי על הראש, אבל כולם חמודים. כך תמיד רצו להצטלם איתי, שאני אצלם אותם. פה זו אני, אתם רואים את השיער שלי. היה חום, אדמדם, כן. ואני גם כן פה באיזושהי חצר של בית צרפתי ישן, כן? שהיו צריכים תמיד לשפץ את כולם, לעבוד עליהם. זה שתי תמונות פה, בצד השמאלי אתם רואים ילדים עושים שלום בחצר אחרת, כן. אם אני פה לובשת משהו, אני חושבת שזה יכול להיות שזה מאמריקה, אני לא זוכרת. ופה שלוש ילדות, חוזרות מהשוק או הולכות לשוק. אם זה ריק, אני רואה שהן חוזרות. יש גם אחת שעוד לא גמרה למכור הכל, אז היא חוזרת עם המגש די מלא. וככה כולם היו נושאים את המגשים האלה, את הסלסלות האלה על הראש. כן. פה אתם רואים בית עם כניסה או שזה גרש. היו כמה עשירים שהיו להם בתים מבטון, אבל רוב האוכלוסייה, הבתים שלהם היו עשויים מחמר. או, כמו שפה, זה הבתים הם על המים, על כלונסאות, כן? ואיך הם מגיעים לשם? גם כן בסירות, אתם רואים, כן? ובמים עצמם, אתם לא רואים את המים, כי על המים, בתוך המים צומחים צמחייה, שאני יודעת שישראל, בתקופה היא, כאילו, או אחרי זה, הייתה באה, הגיעה לבנין ועזרה להם להוציא את זה, כי זה הייתה, זה היה משהו נוראי. היה מאוד מפריע להם, והם למדו איך לייבש את זה ולשרוף את זה, הייתה אחת הדרכים לעשות את זה. הנה שוב פה כמה בנות מול הגראז'ים של הבתים שלהם, ואתם רואים שהן לבושות כמו אירופאיות או אמריקאיות, זאת אומרת שהן כנראה בנות עשירים, יכול להיות, מאוד יכול להיות. ופה זה ברחוב שלי, אני עברתי פה, זה גם כן בקצה הרחוב, היו מוכרים משהו, אומרים שוב מה אישה שם עם כיסוי, גם כן מוסלמי. ואתם רואים פה איפה שהרדיו עומד, על כזאת מין מגש ענק כזה, פה הם גם כן מכרו משהו ברחוב, מוכרים. ואתם רואים בקצה הרחוב, נראה כמו שלולית גדולה, וזה מה שהיה קורה. והגשם ירד שם, הייתה תקופה של גשמים, אז היו הרבה מים. ואתם רואים שם, נראה שהאדמה יש, היא לא סלולה, אבל עם לבנים, זאת אומרת, כמו אבנים כאלה. גם אתם רואים שהילד אומר, רואים שבאמת יש שם איזה מין ברכה כזאת, אבל הרבה מהכבישים, לא כבישים, כבישים הם סלולים, דרכים, רוב הרחובות הם ללא, רק חול. חול, חול, חול. אז פה זה קצה הרחוב שלי, אז כאילו לרחוב היה מחול, ופה רק פה הייתה, היה מרוצף, מרצפות, כן.
סתם צילמתי פה קיר, קיר בטון, קיר לבנים, וכתוב כאן בוטה, תצביעו, תובות, להצביע. השפה היא צרפתית, והנה הווילה שלי. כך קראו לזה, למרות שזו הייתה וילה, זה יותר נראה כמו בית קיבוצי, אתם רואים פה, יש לי כאן שלושה חדרי שינה, ופה זו הייתה מרפסת גדולה, והיה לי סלון, ומטבח, וטבח, תכף אני אספר עליו, ופה זה החצר, חצר נהדרת. ואני חושבת שזה היה עץ בננה, היה לי פפאיה, עץ פפאיה, שני עצי מנגו, ותמרים, אתם רואים את התמרים, זה היה נהדר. וכן, הייתי תמיד מבקשת ממישהו שיתפס על עץ התמר ויוריד לי, ולא רק תמרים, גם קוקוס, קוקוס, עצי קוקוס, כן. והנה המפה של בנין, אתם רואים, היא בין ניגריה לטוגו, בצפון זה בורקינה פאזו, ובצפון מזרח זה ניגר. ניג'ר. אז אני ביקרתי בטוגו, ביקרתי בבורקינה פאזו, למרות שהייתי מאוד קרובה פורטונובו, אתם יכולים לראות שפה כתוב פורטונובו, ממש קרובה לניגריה, אבל המנהל של המכון, איפה שעבדתי, אמר לי לא להיכנס לניגריה, כי הוא איבד שם אח, הולך פעם לכנס, נסע עם האח שלו, ועצרו אותם באמצע הכביש, הוא עצר שם את המכונית, אמרו להם ללכת לתוך היער, לא להסתכל אחורה, אבל האח שלו הסתכל אחורה, ועצרו אותו, אז הוא הלך, התיישב, החזיק את האחיו, זה לא אחיו, סליחה, זה היה הבן שלו, החזיק אותו בידיים, וניסה לעצור מכוניות, שיקחו אותו לבית חולים, ולא עצרה אף מכונית. בסוף, אם כן תפס או לא תפס, בסוף הבן שלו נפטר. אז בואו נראה עם כמה שמות אפשר לראות פה, קצת קשה לראות השמות. בכל מה זה פורטונובו, זו עיר הבירה, וקוטונו זו העיר הגדולה פה, ששם זה של התעשייה, וגם עיר נמל, אז כך שהיה המון המון ביזנס שם. אז הנה מה שכתוב באנגלית, אני אנסה לתרגם לכם את זה. הרפובליקה של בנין היא קטנה בערך בגודל של ישראל, הם גם כן היו אז 6 מיליון כמו שאז היו בישראל. אבל היא מאוד עשירה מבחינה תרבותית, כן. כי יש בה המון, המון תפוצות אתניות, והנוף הוא מאוד שונה. יש את שפת הים, ואחר כך עולים להרים יותר רחוק, אז הים זה הגולף, זה הגולף של גינאה, ובצפון יש את הנהר ניג'ר, כן. והשפה הפורמלית שם היא צרפתית, למרות ש-50% מהמדינה לא דיברו צרפתית, כי רק למדו לדבר צרפתית רק בבית ספר, 50% לא הגיעו לבית ספר, אני תכף אדבר לכם למה. אבל ידועה בתור בשטיחים שלה, בכל הציצים, כל המשך, עושים מחמר, גם היה להם מסכות מעץ, וממתכת, מנחושת, וגם פסלים איברי, איברי, זה שכח את השם, שמאוד מאוד מפסמת. הנה פה אני עם הסמלה הזאת שמעת לכם בובו, ועם כיתה שלי, זו הכיתה שהייתה לי במתמטיקה, וזו הבת היחידה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כן, הבנות היו במיעוט גדול. פה אנחנו בקומה השנייה של הבניין, היו רק שתי קומות, בקומה השנייה זה היה חדר אוכל, אתם רואים שם כוסות מצד שמאל, כן, פשוט, הייתה רק כיתה אחת בכל הבניין, הייתה רק כיתה אחת, וכשגמרתי ללמד, כיתה אחרת אולי הייתה נכנסת, ואנחנו, אם היינו רוצים להמשיך,
היינו עולים למעלה, גם אוכלים וגם צהריים בדרך כלל אוכלים פה וגם לומדים. הנה משהו על חיי המשפחה. כמו שאמרתי לכם קודם, ששמים את התינוקות על הגב, ופה לילדה הזאת יש לה בובה, מצחיק שהבובה היא לבנה, כי לא היה להם הרבה בובות שעשו אותן במדינה, אז הם היו מקבלים יד שנייה מצרפת המון המון דברים. בגדים, כדורים, אני שיחקתי טניס, אז הייתי מקבלת כדורי טניס אפילו. ופה יש את הבובה הלבנה. פה מצד ימין אתם רואים חצר, כמו שאמרתי לכם, בחצר גם מבשלים, עם השכנים, עם השכנות, הילדה עוזרת לאימא שלה. אז יש אותם תנור, הייתה מבשלת, גם אומרים כביסה תלויה. כן, זה החיים. ופה אתם רואים ילדה צעירה, שאולי בת 14, אולי 15, אבל במקום ללכת לבית ספר, היא עובדת בגיץ. ועל זה אני דיברתי הרבה, שיש עבדות, עדיין יש עבדות בבנים, עבדות נגמרה לפני המון שנים, העבדות שאנחנו מכירים, אבל ילדים, עדיין ילדות, הכרתי עוד אחת כזאת אצל פרופסור שהזמנתי אליו בארוחת צהריים, והתפלאתי שכל הילדים ישבו ואכלו ודיברו צרפתית, ורק ילדה אחת עזרה לאימא להגיש לנו ולא דיברה בצרפתית. שאלתי את הפרופסור, איך זה שלא יודעת צרפתית? אמרתי, לא, עדיין לא הגיעה לבית ספר, למרות שהייתה אחת מהגדולות שאני לא אכלה לבית ספר עדיין, כי הם אמרו שהם הביאו אותה מהכפר, עזרו להורים שלה, נתנו להם כסף, ככה, לא חשב שהוא קנה אותה, נתנו להם כסף לעזור להם, ולקחו אותה כדי לעזור לה ללמוד מקצוע. אז איזה מקצוע לומדת? טוב, כרגע היא רק, היא קטנה מדי, עוזרת, ואחר כך שתלך לבית ספר, תלמד גם צרפתית, ותלמד, רצו שתלמד לתפור, לבשל, אז זה מה שהם מלמדים אותה, כן. אני רוצה לחזור רגע פה, מה שאתם רואים פה זה כדי מים, כי הרבה פעמים לא היה לנו מים, אז היינו אוגרים מים, גם אצלי בשירותים שלי היה לי קט כזה, ומילאתי אותו כל הזמן, כל יום הייתי שמה קצת מים שיהיה לי, כי בקרה שהחשמל נגמר לנו כל פעם, ואז כשאין חשמל גם אין מים, והייתי צריכה לשתות משם, אז זה היה מאוד חשוב. פה אתם רואים את התרנגולות שלי, באפרוח קטן. כן, הגיעו אליי 6 תרנגולות, יש סיפור שלם עליהן, זה משהו נהדר, אני כל כך אהבתי אותן, נתתי להן לאכול, נשארו אצלי בחצר, למרות שהן בטח באו אליי, מאיזה שכן, אבל הן לא חזרו אליי, כנראה קיבלו אצלי אוכל יותר טוב. ושוב פה ברחוב אתם רואים נשים הולכות עם סלסלות על הראש, כן. יחפות אפילו. כן, רואים כפכפים, שוב רואים קצת אימהות וילדים, אז האימהות מבשלות שוב פעם בחצר, ושני הילדים האלה פה למטה, שלידי כאן, אני פה צילמתי אותם בתוך מונית, אז היו מוניות גם כן, מעט, מעטות, זה בין פורטונובו לקוטונו, שזה מרחק עצום, זה שעה נסיעה, אז היינו נוסעים במונית, היינו מתחכים, זה 10 אנשים במונית, תבואו לכם, משהו, משהו. והתפלאתי שהאימהות לא מדברות בכלל עם הילדים. נמשיך. פה אני מדברת על ה... אתם רואים את העץ הזה? זה עץ קדוש. לבודו, כן, היו נותנים לו אוכל, דברים, מתפללים אליו. הנה הבודו, פה הייתי בכמה פגישות. אני אספר לכם על זה עכשיו, בעיקר נשים ישנה פה. קוראים לזה אינשייבת שלי. הן לומדות להיות יותר מומחיות בנושא הזה. אני זוכרת שגם אני, שביטרתי כאן, אז שילמתי כסף כדי שינבאו לי
ביקשו ממני כסף. אז כאן יש את מאחורי המקום הזה, יש כאן את ה... איך קוראים לזה? קול קורא, שכחתי את המילה בינינו. והאדם שעמד כאן היה מתרגם מה שנאמר, נותן לנו תשובה על מה ששאלנו. אני החלטתי להיות חברה שכל האמנים מסביבי. כי המון אנשים רצו להיות חברים שלי, הייתי עמוסה. אבל בעיקר, מה רצו ממני? חשבו קודם כל שאני מיליונרית, הם היו מרוויחים דולר אחד או שניים ליום. לא רציתי שינסו כל פעם להשיג ממני. אם כן, אני תמיד... אני כן שילמתי לאנשים, היו לי כל מיני, עסקתי הרבה אנשים כדי שירוויחו את לחמם, לא רציתי לתת להם נדבה, אבל... אז פה זה סימוני, וסימוני היה עושה המון פסלים מחושך, ברזל, כי הוא בא ממשפחה של קצבים, אז למד את זה שם. סמפליס, זה עוד ידיד שלי, הוא אפילו נבחר, אפילו להציג בצרפת, פה זה בצרפת אדם. ופה אני עומדת כאן לידו בחצר שם, פה אני גם כן בגלריה שלו, במועדון שלו. הם מזהים אותי פה עם השיער השחור. ואומנם החולצה זה חולצה מקומית, אבל לא החצאית, כי הם לא הלכו עם חצאיות קצרות. ז'וליאן דגן, הוא היה אחד מהראשונים שהכרתי, נתונה שלו, הוא מאחוריי זאת רג'ין, כי הראשונה שהכרתי במטוס שטסתי מפריז, לבנין, הכרתי אותה ואת בעלה ושני ילדיה. אני עם חברות נהדרות, כן. ופגשתי אותה אפילו השנה, בחודש יולי, ביקרתי אותה, היא חזרה לצרפת, אבל נפטר כבר. ושנו אצלה שני לילות בקרקסון, שזה כמעט על גבול ספרד, כן. היה נהדר. ואתם רואים, ז'וליה הוא גם היה צייר, וגם היה פסל, דברים נהדרים. הוא נבחר כאומן השנה בשנים של 1988, משהו כזה, ונשלח לשיקגו, וככה, לא שאני לא פגשתי אותו בשיקגו, אבל מישהי אחרת פגשה אותו, ואחר כך היא פגשה חברים שלי, ואז הם לקחו את המספר שלו, והיה לי את המספר שלו, כשהגעתי כבר היו לי חברים, כן. והנה אשתו, שקוראים לה פולין, אשתו עשתה המון דברים כאלה, שמתי את זה, זה השירותים שלי, אז לא היה לי בילון, אז תליתי את מה שהיא עשתה. פה זה הדלתות מהסלון שלי אל המרפסת. אז גם כן תליתי כאלה דברים שקניתי ממנה, נכון יפים? ופה זה אצלה בבית, הנה פה, עם הבית שלה, יש להם שמה מאוורר יפה, כן, היה ממש חם שם. גם לי היה מאוורר במרפסת מעל הראש, את המיזוג אוויר שהיה לי, אני לא השתמשתי בו. הנה שוב את ההמשך של התמונה, אותה תמונה עשה בבית, עם כל שאר הילדים שלהם. ולא כל הילדים שלהם המשיכו לגור אצלם, הם גם העבירו ילד אחד לטוגו, למשפחה. שקרובה אליהם, היו זקוקים לעזרה, עשו את זה הרבה. והנה פרנסואה לבני, הוא עשה המון נסיכות כאלה, מכל מיני חומרים, דברי אוכל, וגם צייר. הוא השתתף איתי בתערוכה, עשיתי תערוכה של ציירים, היה נהדר. בחרתי רק ארבעה ציירים, פולין, ז'וליאן דגן ופרנסואה לבני, כן. ולואי דפוגו היה שכן שלי מעבר לחומה, הוא היה פסל והיה גם מורה בתיכון.
הנה, הוא נתן לי את הפסל הזה מתנה, ושמתי אותו בחצר שלי, זו החצר שלי. ואני הזמנתי אותו לבוא אליי. קודם כל, הוא היה נותן לי לאכול כל יום ראשון. הטבח שלי היה אצלי רק 6 ימים בשבוע. אז ביום ראשון, הוא היה מזמין אותי לאכול אצלו, ואחר כך אני הזמנתי אותו גם שיבוא אלינו מאמריקה. הוא בא אלינו, נשאר אצלי 3 חודש, חודש אחד. ואצל חברה שלי עוד שבוע, ואצל תלמיד שלי עוד שבוע, ואחר כך הוא החליט לנסוע לניו יורק, לא, בעלי לא רצה שיישאר אצלנו יותר מחודש, אז שלחנו אותו לניו יורק, שם היה לו איזה בן דור, הוא לא חזר, נעלם, נעלם, צלצל מניו יורק מאז השנה. זה פוזו, אני נורא אהבתי את זה, אבל לא ממש נהיה בחברה שלי. והנה התערוכה עליה סיפרתי לכם. אז פה זה פולין, התמונות שלה. פה זה דאג'ה, שהוא לא הציג פה. פה זה אני ועם רג'ין, אנחנו רק מבקרים בתערוכה. פה זה ציור שלי מאחורה. פה זה פסל של ז'וליאן דגן עשה, ואני גם יושבת על כיסא שהוא הכין. ושוב פעם פה זה פרנסואה לבנייט, מזהים את הבובות שלו. גם פה עומדים החברים, וגם זה כל התמונות שלי פה. וגם פה שלי, כן. כן. הכל השארתי שם, לא הבאתי את זה בחזרה, נורא חבל. ובחדר הזה, עשיתי את זה עם משרד התרבות האמריקאי, עשה לנו את הרוחה הזאת, ונתנו לנו גם תמרים לשתות ולאכול, אז באנו כאן לחדר הזה, וככה, עשו את הפתיחה, אני הייתה פתיחה לבה, וגם אני הזמנתי נגנים שנגמו לנו. זה שני ברים, ציון and so what, אחד בקוטונו ואחד בפורטונו. יש לי סיפור שלם על מה שקרה שם, הכל בספר שלי שיצא לאור. רואים פה כתוב. אז זה הספר שלי, וקראתי לו שנה של צביטות, לא שצבטו אותי, אני צבעתי את עצמי, לא האמנתי שאני פה, עכשיו שאני חולמת חלומו שאני באפריקה, אז צבעתי את עצמי כל הזמן. צבעתי איזה שנה של צביטות, חיי באפריקה. הספר יצא לאור עכשיו, עבר בצומת ספרים. ואני מקווה שהספיקו לקרוא אותו. כן, הוא צריך להגיע גם לסטימצקי, את השם עדיין סגורים. טוב, נמשיך. פה זה מין פורשה, משהו ליד הבית שלי, וגם פה יש פסלים של עוד אחד מאוד מפורסם. והנה המסכות האלה שסיפרתי לכם, שאלה המון מסכות מעץ. ופה אני יושבת אפילו על אחד הפסלים. זו אני, אבל זו סמלה אמריקאית, אני חושבת. והנה המוזיקאים שסיפרתי לכם עליהם. אתם רואים? את זה קניתי את הטוף הזה ממנו, קוראים לזה טוף מדבר. כן. ואני חושבת, אחד מהם לימד אותי לנגן על טופים. ופה זה פטריס, הבעל של רג'ין, שנפטר בינתיים. כן. אבל הוא ניגן כאן בתזמורת, בקוטנר. הנה פה זה המרפסת שלי, פה מנגנים פה, אתם רואים, זה המרפסת שלי. הזמנתי אותם למסיבה, לשתי מסיבות אצלי. ועדיין כאן יש לכם את הקישוט הזה של הבד הזה שעשתה פולין בשביל. פשוט ילדים. כן. אז דבר על הגיל. כן, ילדים ממש נראים מאושרים. הנה אפילו ילד אחד עוזר לבשל, אני אומרת. ילדה, כן. וילדה גם שוב פעם פה סוחבת את התינוקת על הגב שלה. את התינוק, את הבובה. כן. המון סיפורים יש לכל אחד ואחד.
פה התחלתי לדבר על גבר, שגם גברים עובדים, אז הייתי רואה המון גברים שבאים לחוף הים. הייתי הולכת לחוף הים לפעמים עם השכנים שלי, היו לי שכנים צרפתים שהיה להם מכונית, לקחו אותי לשם. ופה זה סנדלר שהיה עובר מבית לבית ומכל מקום למקום, הייתה לו קופסה כאן, והיה עובר. היו כאלה שמכרו בגדים, ישנים. פה זה בבר, גברים שעבדו בבית. הנה, משחקים של ילדים. פה הם לקחו ממש ג'וקים. לקחו ג'וקים וקשרו אותם בחוץ ושיחקו איתם. פה הם עושים זה בסירה במקום הזה, שהבתים על כלונסאות. פה הם ישנים לפעמים על מזרונים בחוץ. פה הם שרו, כן, עם שירה. וילדים משחקים, קשה לראות מה הם עושים בזה. פה נסענו בסירה מונעת, וגם היה סירה מפרש לכפר הזה על הכלונסאות. קוראים לכפר הזה גומבייה. ופה, זה, אם אתם באים לשם בתור תיירים, זה מקום שפתוח לקחו אתכם. כן. ופה אתם רואים אישה, פה זה, היא נוסעת לשוק, זה השוק, וכך היא מוכרת. אנשים קונים ממנה מה שיש לה למכור. כן. ובכל בית גרים איזה, כל חדר אחד זה משפחה. אומרים שיש כאן 10 אנשים במשפחה, למשל אימא, אבא, ו... כל הילדים, מקום קטן ש... כן. שוב באותו מקום. מוכרת פה דברים, אתם רואים, זה שוב פעם חלק מהשוק. וכאן המסירות הן מגיעים עד החוף, להשיג דברים למכור. פה כולם ממתינים, זה כנראה בסוף היום או בהתחלת היום, משהו כזה. שוב פה, אני אהבתי נורא לצלם את הכפר הזה, אז אני מצלמת. כן. אתם רואים שאני גבוהה, כי אני כנראה נכנסתי, היה כאן בית אחד שהייתה שם, עשו מזה בית קפה. אז ישבתי שם מלמעלה ולכן צילמתי ככה מגבוה. ופה אתם רואים גם כן, זה ילד נוסע. בסירה. ואתם רואים את כל העשב על זה, סיפרתי לכם שהעשב ממש משגע אותם. מאוד מאוד קשה לעבור שם מתוך העשב. הנה מה שסירה לך, המונית עליה רוכבים. פה צילמתי את זה כי זה היה יום חג מוסלמי שהיו אוכלים עיזים. זה היו לוקחים אותם גם על מוניות, גם על מוניות גדולות מכוניות וגם על מונים. הנה, פה אני נסעתי במוני וראיתי אותם פה למעלה, צילמתי את זה. ממש סיפור. גם פה אני מהצד ורואה אותם, תראו את העיזים, שורות. חיות, הם חיות, כי לא הורגים אותם. הורגים אותם רק ברגע האחרון שהבשר יישאר טרי. ואתם רואים במונית הזאת, שמתחתה אתם רואים את הילדים עושים שלום, ממש צפוף צפוף צפוף, המון אנשים בכל מונית. הנה גם פה, אני חושבת שזה מונית אחרת, רואים כמה שעמוס פה וכמה שהרבה כאן. כולם חיים, קשורים וחיים לקראת המוות שלהם. זה נהג, אתם רואים איזה יפה הבגדים שלו, כולם לובשים דברים בגדים יפים. ופה אני שוב פעם בשוק, והילדים פה שרים לי שירים, והם שמים מסכות, וזה חלק מהדת שלהם. כן. פה, תראו, אחד מחופש, כן, וכולם ממש מרוצים, אוהבים להצטלם, שוב הילדים, תמיד היו חמודים, תמיד שמחו להכיר אותי. היו קוראים לי נו, נובו, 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 זה כשזה לבנה, לבנה, לבנה. ואני למדתי לקרוא להם בחזרה שחורים, היו קוראים לזה מרי, והיה להם שיר בכלל על נובו נובו. אני נמצא את השיר, אני אשמח לשיר.
פה נסענו עם כל הילדים שבתיכון, כל אלה תיכוניסטים, וכאן התלמידות שלי גם כן באה. אלה ילדים שהצליחו בתיכון לקבל ציונים הכי טובים במתמטיקה, והסענו אותם כולם באוטובוס עד הצפון, שם היה כנס, קיבלו מענק או תואר כבוד שהם הצליחו לעבור את המבחן בציון גבוה. ופה אנחנו בצפון, וביקרתי בבתים האלה מהחמר, עליתי למעלה על הגג, הנה פה אני על הגג, אז אתם יכולים לראות אותי מלמעלה, יש פה תולים אוכל, פה יש, לא יודע אם זה פרה או עגל או משהו כזה. כן, יש תכף תראו שמיים, הלו, פה זה השפת הים, קרוב לשפת הים, היו מלא עצי תמר, אבל התמרים אי אפשר היה לאכול אותם, היו עושים מהם משהו לבישול, כאילו. פה זה מראה אחר על הים. בים היה די סוער, והיה ממש מפחיד להיכנס אליו, גם לא היו מצילים, אז לא היינו נכנסים. פה ביקרתי בבורקינה פאזו. זה בבית מאוד מקורי, ופה זה כלי נגינה כמו קלקסון. כן. היו עושים הרבה תופים, שוב פה אופנוע מונית. פה זה אני כותבת בספר שלי, שעושה את זה מהר מהר. זה הטיול בטוגו, כאן רק היינו יום אחד, טיילנו פה, היה מעניין. בגאנה ביקרתי יותר, הייתה לי כאן חברה שהכרתי באמריקה, הייתה לנו כנס אוריינטציה, היא ידעה שנשלחה כמוני, הייתה גם כאן פולברייט סקולר, היא באה עם בעלה, זה היה יותר טוב מאשר להיות לבד, וביקרתי אצלה, ופה זה ממש במקום איפה שהיו עבדים פעם. אז כל המקום הזה זה מקום שהיו שומרים את העבדים במשך המון חודשים, אם לא שנים. פה זה דייגים, מושכים את הרשת שלהם, ואתם רואים אותם גם כן פה, דייגים, מתקנים רשתות, עושים כל מיני דברים. אני פה מלמעלה ליד המקום הזה ששומרים את העבדים. מפה, מגאנה, יצאו כל האוניות לאמריקה עם כל העבדים, עם קיראן. פה זה פסיעות של פילים. מכיוון שזו הייתה עונת גשם, הפילים לא יוצאים החוצה, אז לא ראיתי אותם, ראיתי רק את הפסיעות שלהם שהם הותירו אחריהם בתוך הבוץ. וזה קוף, ראיתי קוף, באותה חושה כזאת לא רחוק מאיפה שגעתי. והנה אני אומרת שלום בנים, הייתי פעם רזונת, ואהבתי בנים, ואני אומרת שלום. וזה הסוף. אז בואו נראה איך נעשה הפסקה. סתפשר. הנה חוזרים, רואים אותי עכשיו. אז מאוד נהניתי בשנה הזאת, הייתה שנה מקסימה. ואני ממליצה אם מישהו יכול ללכת לבקר שם, לבקרו, כי אז לא היו תיירים, עכשיו מתחילים להיות יותר תיירים. ולמדתי המון. ראיתי בכל ההרצאות הקודמות שלי, ראיתי שלאט לאט אני שוכחת. דברים קרים נפלו עכשיו הערב, לא דיברתי איתכם הרבה. ולכן החלטתי לכתוב את הספר שלי. אז לפני שנתיים התחלתי לכתוב אותו, זה הספר. לקח לי מעט זמן, רק 3 חודשים לכתוב אותו, אבל לקח לספרי ניב למעלה משנה, המון זמן לערוך אותו, להגות אותו, להעמיד אותו. וזה לעשות עבודה מאוד יפה, סך הכל. הם עשו כזאת צריכה יפה יותר. פה, כתוב יותר, ציורים שלי. ובפנים, בעיקר יש תמונות של
כמו שהראיתי לכם ממש מתוך המצגת, לא הזאת, יש מצגות, הרבה מצגות אחרות. למשל, את התמונות האלה אתם לא ראיתם במצגת. אבל אולי את זאת אתם ראיתם? לא, לא, אני כזה מראה לכם תמונה של הקטנוע הזה שעליו רכבנו, שזה היה המונית של אז. ככה שיש מלא תמונות. הנה פה אתם רואים את ז'וליאן דה גאן, שאני אגיד לכם שזה הצייר שהכרתי איתו. פה זה ציור שאני ציירתי וכן החזרתי אותו, הבאתי אותו חזרה לשיקגו, איפה שאני גר חצי שנה עכשיו. בקיץ אני שם, בחורף אני בארץ. כן. ופה זה דאג'ה, אתם רואים אותו דאג'ה, זה ידיד שלי שראיתי אותו באחת התמונות, שהוא גם אותו, גם את לואי הבאתי פעם אחת לאמריקה, ופעם אחת את דאג'ה הבאתי אותו, בעצם דאג'ה הגיע פעמיים, הם עשו איתי את הארוחה, כן, באוניברסיטה שלי, ופה זו תמונה משם. והנה האומנים שכן, את האומנים כן ראיתם, תמונות של האומנים. אז בספר הזה אני מספרת הרבה הרבה מה שהיה, מסבירה לכם. אז זו הייתה תקופה מאוד יפה בחיים שלי, ואני שמחה שכתבתי את זה לפני ששכחתי הכל. היה לי יותר זמן להתעמק ולחשוב על הכל. אז אני מאוד מקווה שתקנו את הספר. אני אביא את זה גם אולי לספריות, אני מקווה שתמצאו את זה. יופי. אוקיי, אז ערב טוב, נעים לי מאוד, נתיבת ארצור רשמי. ספר שכתבתי לפני כן, תוכלו למצוא באמזון, תחת השם נתיבה כפתורי, אבל עם C, קודם את זה C-A-F-T-O-R-I. תחת ספרים, תמצאו, שם הספר קוראים לו משהו אחר, כשאני לוחשת באוזנך, אוזנך, ומאבדת בשד. זה שני ספרים ביחד, שכתבתי 10 שירים כשסבלתי מאוד משחזור השעת שלי. טוב, סיפור, סיפור, סיפור. אז אני עכשיו מפסיקה, ואומרת לכם להתראות, שאני אעשה את זה על באמת.